אני רוצה להראות איך אפשר בפייסבוק שאפשר יהיה למצוא את השם שלכם גם לפי השם בעברית וגם לפי השם באנגלית. הנה אני מחפש את השם שלי בעברית. הנה הוא פה. ואם אני אחפש אותו באנגלית, אני גם אמצא אותו. הנה הוא, באנגלית. אז מה שצריך לעשות זה ללכת להגדרות פה. הגדרות. הולכים לשם, עושים עריכה של השם, וכאן יש להוסיף או לשנות את השם הספציפי לשפה שלך, ופשוט להוסיף את זה, ואחרי זה לשמור שינויים. זה הכל.